בקשה לראשי הממשלה המיועדים, נפתלי בנט ויאיר לפיד, האם אכן, לפי מיטב ידיעתכם, כל ההסכמים והסיכומים, כפי שהחוק מחייב, הוצגו על שולחן מזכירות הכנסת? כן, בבקשה, חבר הכנסת טופורובסקי. מה הכי מוצמאי? יש הסכמה לדון בסוגיה של משקיפים בקבינט, יש הסכמה לדון במינוי של סגן שר במשרד הביטחון, בשתי סוגיות אין הכרעה במינוי הממשלה. תודה רבה, אני מבקש לגשת להצבעה, בבקשה. מזכירת הכנסת תיגש לקראת השמות. תודה. תודה. שמעתי את התשובה. יש נושא אחד שנסגר בעל פה. זה אמר חבר הכנסת טופורובסקי. למי שלא הבין, בבקשה, אני חושב שאנחנו צריכים להגיד שבסוף מיקי לוי מיומן מאוד, למד את העבודה הפרלמנטרית בשנים הארוכות באופוזיציה, הוא מגיע לתפקיד הזה עם ניסיון רציני מאוד, ואפשר לראות גם איך שהוא מנהל את זה בצורה, מנסה לתקתק את זה, לא נותן לאנשים אחרים למרוח זמן. אני חושב שזה גם מה שיאיר לפיד רצה שיהיה בתפקיד הזה, מישהו מאוד מאוד מנוסה. ועכשיו ההצבעה היא בעד או נגד ממשלת בנט-לפיד. זו ההצבעה החשובה של היום. ושם בלב שמואטי הוא קרא ראשונה כדי שהיא גם תוכל לצאת, אף על פי שזו אמור להיות לפי א' ב'. נגד. אלי אבידר. בעד. יולי יואל אדלשטיין. נגד. אמיר אוחנה. נגד. ניר אורבך. בעד. ינון אזולאי. נגד. ישראל אייכלר. נגד. קארין אלהרר. בעד. סעיד אלחרומי. סעיד אלחרומי אינו נוכח. זאב אלקין. חבר הכנסת סעיד אלחרומי שלדבר על סימן שאלה, אינו נוכח במליאה להבנתנו, יצא את כולה במליאה, אלה דווקא חדשות טובות ועוד לגוש בנט לפיד, כלומר הוא יימנע או יגר ועוד כך יימנע. לא יהיה להם 61. לא יהיה להם 61, וצורך ב-61 יהיה להם טוב. תסמכו על בנימין נתניהו, זו אפילו לא ממשלה שהיה לה 61 בכנסת, אנחנו נשמע את זה שוב ושוב. לכן להגותו כדאי לשים כוכבים, אין לממשלה 61. ועם כל הכבוד לעניין התודעתי, אחרי החשש העמוק שהיה היום שסעיד אלחרומי עשוי ממש להתנגד, אני חושבת שהם נושמים לרווחה כשהוא יוצא את אולם המליאה. בעד. מירב בן ארי. בעד. רם בן ברק. בעד. נגד. נפתלי בנט. בעד. עומר בר-לב. בעד. אורנה ברביבאי. בעד. אליהו ברוכי. נגד. קרן ברק. נגד. ניר ברקת. נגד. יאיר גולן. בעד. מאי גולן. נגד. איתן גינזבורג. בעד. יואב גלנט. נגד. גילה גמליאל. נגד. מאזן גנאים. בעד. בנימין גנץ. בעד. משה גפני. נגד. אבי דיכטר. נגד. גלית דיסטל אטבריאן. נגד. ניצן הורוביץ. בעד. צחי הנגבי. נגד. יועז הנדל. בעד. שרן מרים השכל. בעד. מיכל וולדיגר. נגד. מכלוף מיקי זוהר. נגד. תמר זנדברג. בעד. ווליד טאהא. בעד. בועז טופורובסקי. בעד. אחמד טיבי. אינו נוכח. יוסף טייב. נגד. יעקב טסלר. נגד. חילי טרופר. בעד. דסטה גדי יברקן. נגד. אלי כהן. נגד. מאיר כהן. בעד.
מרב כהן, בעד. מתן כהנא, בעד. עופר כסיף, נגד. אופיר כץ, נגד. חיים כץ, נגד. ישראל כץ, נגד. רון כץ, בעד. יוראי להב הרצנו, בעד. מיקי לוי, בעד. בעד. אורלי לוי אבקסיס, נגד. יריב לוין, נגד. אביגדור ליברמן, בעד. יאיר לפיד, בעד. פטין מולה, נגד. מרב מיכאלי, בעד. יוליה מלינובסקי, בעד. מיכאל מלכיאלי, נגד. אבי מעוז, נגד. אבתיסאם מראענה, בעד. יעקב מרגי, נגד. בנימין נתניהו, נגד. יואב סגלוביץ', בעד. יבגני סובה, בעד. אופיר סופר, נגד. אורית מלכה סטרוק, נגד. עידית סילמן, בעד. בצלאל סמוטריץ', נגד. אוסאמה סעדי, אוסאמה סעדי, אינו נוכח. גדעון סער, בעד. מנסור עבאס, בעד. איימן עודה, אינו נוכח. חוה אתי עטייה, נגד. חמד עמאר, בעד. עודד פורר, בעד. יצחק פינדרוס, נגד. מאיר פרוש, נגד. עיסאווי פריג', בעד. אורית פרקש הכהן, בעד. אביר קארה, בעד. אלכס קושניר, בעד. יואב קיש, נגד. גלעד קריב, בעד. שלמה קרעי, נגד. מירי מרים רגב, נגד. שמחה רוטמן, נגד. עידן רול, בעד. יעל רון בן משה, בעד. מוסי רז, בעד. יואל רזבוזוב, בעד. אפרת רייטן מרום, בעד. רידה רינאוי זועבי, בעד. יפעת שאשא ביטון, בעד. אלון שוסטר, בעד. יובל שטייניץ, נגד. קטי קטרין שטרית, נגד. אלעזר שטרן, בעד. עמיחי שיקלי, נגד. עמיחי שיקלי, נגד. רם שפע, רם שפע, בעד. נירה שפק, בעד. איילת שקד, בעד. עאידה תומא סלימאן, נגד. פנינה תמנו, בעד. אני מבקש ממזכירת הכנסת לקרוא בשמותיהם של אלה שלא נכחו באולם, בבקשה. סעיד אלחרומי, נמנע. סעיד אלחרומי, נמנע. אחמד טיבי, אחמד טיבי, אינו נוכח. איימן עודה, איימן עודה, נגד. איימן עודה, נגד. אוסאמה סעדי, אוסאמה סעדי, אינו נוכח. אוקיי, אז אתה רק תשאל אם יש עוד מישהו ש... יש עוד מישהו, תודה. חבר הכנסת קרעי, תודה. יש עוד מישהו באולם שמזכירת הכנסת לא קראה בשמו? כן, בבקשה. אחמד קראתי. רגע. אחמד טיבי, נגד. אחמד טיבי, נגד. פעם השלישית שקוראים בשמו, נכון? הוא ממש המתין לראות שאין נזק בזה שהוא יצביע נגד. הנגד שלו, לא מצביעים בשמו. 60-59 ונמנע אחד, תכף נראה. אין 60-59.
חושב ש... לא, היא 61 בוודאות. 60-59, כן. 60 בעד, 59, כך קמה לה הממשלה ה-36 של ישראל, עם ראש הממשלה נפתלי בנט, ממשלה השלישית בגודלה בהיסטוריה של ישראל. 28 שרים, 6 סגני שרים. אומנם אין 61, אבל צריך להדגיש, הממשלה לא נשענת על קולות הרשימה המשותפת, היא נשארת אך ורק על קולות רע"מ, במקרה הזה על הימנעות.